סיפורים לאליאנה מטאטה, והיום סיפור על קרמר החתול. קרמר החתול יש לו גינה בבית, ובגינה יש כל מיני חיות, צב וחגב, קיפודה וקיפוד. על הסלע רובצות שתי לטאות. תהיו בשקט, בעץ יש זיקית, היא זוחלת. תהיו בשקט, באדמה חופר החולד. ומי זה בעשב? איזה חומד. זה חומת. בבית של קרמר, בגינה, יש גם כל מיני ציפורים. נקרים מנקרים, שחרור שרשירים, אורבנים צורכים מעל, דוכיף ודוכיפת, צוצלת וצוצל. ובתוך הסבך יונקי הדבש, ומתחת לסלע גר נחש. נחש קטן, אין מה לפחוד, הוא בעצמו מתחבא מהקיפוד. תראי כמה ציפורים. פעם אחת, לפני הרבה זמן, קרמר החתול היה אז קטן. הוא יצא לגינה, ושלף ציפורניו, וסימר את שפמו, וחשף את שיניו. התגלגל, התגנב, קפץ וערב, ואמר, בוקר טוב לזיקית, בוקר טוב לחגב, לשחרור, לנקר, לקיפוד ולצב. רוצים לשחק משחקים של חתולים? שריטות, נשיכות, קפיצות גלגולים רוצים? מה, משחקים של חתולים? לא מעוניינים. שריטות וגלגולים בשום אופן ופנים. תהיה בשקט, קרמר. יש פה גוזלים. קרמר השובב הזה, הוא רק רוצה לשחק. קרמר החתול מאוד נעלב. תכף תראו מה יקרה כאן עכשיו. הוא זינק באוויר ונחת על הצב. את הנחש שרט בגב, אחרי הלטאה רדף, משך לה בזנב. גלגל מהר את הקיפוד, מפה עד שם, משם עד פה, וצעק, איפה את? דוכיפת, בואי לשחק מיד. והפליג, השאיר לה בציצה רק נוצה אחת. כולם קראו, קרמר תפסיק, כולם כעסו, קרמר מספיק, אתה חתול מרגיז, אתה חתול מציק. קרמר אמר, אתם כלום, אתם סתם, לא שווים קצה זנב וזיו בשפם, חולד, תרנגולת, אורבן פחדן, לטאה מבועלת, קיפוד שפן. אלך לי אל היער, ואשחק עם החיות ששם. וקרמר הולך לו אל היער. מי גר ביער בין העצים? מי מסתתר בין שיחים וקוצים? השועל והטן, הינשוף, הדורבן, חזיר בר וגירית, צפה ואוח. לפעמים איזה פחד צוחק הצבוע. וכך קרמר בתוך היער. תראו מי שבא, אמרו כולם. תראו איזה מותק, חתלתול קטן. איזה קרמר חמוד, איזה קרמר שמנמן. אתה רוצה לשחק משחקים של חתולים? אז יופי שבאת. תכף מתחילים. תראי כל החיות הגדולות האלה, וקרמר הקטן באמצע. אולי אתה רוצה לתלוש לי גם נוצה? נשף האוח. אולי אתה רוצה למשוך לי גם בזנב? לחש הצפה. איזה חיות גדולות ומפחידות.
אולי אתה רוצה לקפוץ גם לי על הגב, גיחך הצבוע, ואולי אתה חושב שגם אני תרנגולת, צרח העית. לא, בעצם לא, אמר קרמר, אני סתם מטייל, מריח פרחים, יצאתי לציד. הייתי נשאר, אבל קצת מאוחר, אז שלום חברים, מחכים לי בבית, והוא בורח. אבל איפה הבית ואיפה השביל? היה רחב ואפל ומבהיל. לאן ללכת? ימינה? שמאלה? היער צפוף וסבוך וגדול. מי זה הולך שם? מי זה נוהם שם? מי מסתתר בחושך ממול? הצילו, עזרו לי, אני רק חתלתול. רואה, הוא היה מאוד מפוחד, קרמר. ואז משם, אוי, הנה הצב, ואחריו הלטאה בלי הזנב, והנחש עם הסריטה בגב, והזיקית והחגב, והדוכיף והצוצל והקיפודת. ומי זה בעשב? איזה חומד. זה חומד. ומי בתוך האדמה? זה החולד. ובשמיים דוכיפת, בציצתה, נוצה אחת. לאן זה נעלמת, קרמר? כבר דאגנו קצת. בוא הביתה, אל תפחד, לא צריך לרוץ, נלך לאט לאט. קרמר שב הביתה, שתה כוס חלב, ביקש סליחה, אמר תודה, ובמיטה שכב. בחוץ ירד הלילה, זרחו ירח וכוכב, רחוק רחוק צחק צבוע, תעני ליל, ינשוף נשף, וקרמר עצם את עיניו וחשב, קפיצות, נשיכות, שריטות, גלגולים, לא מעוניין, זה לא בשבילי. רק ראש על הקר זה המשחק הכי נהדר. מהיום זה יהיה המשחק שלי. תהיו בשקט. קרמר החתול ישן בבית, ובגינה נמים כל חבריו. הזיקית, הנחש הקטן והחומד, כיפות בלטאה וחולד, שחרור ודוכיפת וצב, לילה טוב וחלומות פז. לילה טוב, חלומות פז.